שלום, שלום לכולם, איזה כיף. שלום רועי. דיברנו לגבי המפגש הזה. מטרת המפגש בעיקר שתוכלו להתחבר יותר גם ללימוד של הישיבה ולרבנים, וגם שתוכלו קצת לראות אחד את השני. אז מאוד חשוב לי אם תוכלו לפתוח את המצלמות. בסדר, אל תרגישו לא בנוח, כל אחד במצב שלו, תפתחו, זה בסדר גמור. אתם רק רואים אחד את השני, אף אחד לא רואה אתכם. אז זה ככה חשוב. וזהו, אני חושב שאפשר להתחיל בתכלס. בסדר? ונדבר כבר בסוף. מי שיש לו שאלות, שישמור שאלות לסוף. אפשר לשאול תוך כדי גם את הרבנים. עדיף לכתוב בצ'אט, אבל אפשר גם לשאול, הכל בסדר, וגם בסוף יהיו שאלות. אפשר? טוב, שלום לכולם. כיף להיות כאן, רק שהיינו רוצים אתכם יותר קרובים, אבל בלב אני בטוח שאנחנו קרובים, שנזכה גם להיפגש במהרה בימינו, אמן. אמן. אני רציתי לדבר כמה מילים על ימי השובבים. ימי השובבים, ידוע, ימים שמסוגלים לתיקון של פגם הברית, לתקן את יצר החיים, יצר המין, עם כל הניסיונות שהוא מעורר עלינו ביום יום. עבודה גדולה מוטלת על כתפינו, והניסיונות לא קלים, כולנו חווים את זה, בתוך עמנו אנחנו יושבים. כתוב בגמרא, אין בן דוד בא, כלומר המשיח, לא יבוא, אלא בדור שכולו חייב, או בדור שכולו זכאי. אבל איך יכול להיות שכל הדור יהיה חייב כדי שיבוא המשיח, או כל הדור יהיה זכאי כדי שיבוא המשיח? זה דבר לא כל כך סביר. אלא מסביר הרב קוק, הדור יהיה גם דור שכולו חייב, וגם כולו זכאי, ביחד, מעורבב. יש מציאות כזאת בגאולה. לדור שכולו חייב וכולו זכאי. מצד הנשמה, מצד השאיפות, כולו זכאי. נשמות טהורות, נשמות גדולות, עם רצון להתחבר, להתקדש, להתאר. רוצים ללמוד תורה, רוצים להגיע לישיבה, רוצים להבין, רוצים להזדהות עם הכיפה של ראשנו. רוצים להבין למה אנחנו דתיים, מה המשמעות של כל זה. איך התורה בונה חיים, איך התורה מעצימה את העושר והמימוש של האדם. מצד אחד יש שאיפות גדולות מאוד בלב שלנו, בלב של כולכם. מצד שני כולו חייב, יש המון בעיות, יש המון נפילות, יש המון קשיים, יש המון התמודדויות. התחושה היא שכולנו הולכים היום על איזה חבל דק, בין הקדושה לבין היפוכה. דור שלם חווה את הדבר הזה, החברה הישראלית. צמאה לרוחניות, למסורתיות, לתשובה, לחיבור ליהדות, אבל בפועל לא תמיד מצליחים למצוא את הדרך. האתגר הזה, הדילמה הזאת, היא שייכת לדור שלם וגם אליכם וגם אליי. לא סתם אומרים שדורות המשיח, הדורות שלפני המשיח, אור וחושך משמשים בהם בערבוביה. ובאמת לא קל. במיוחד ביצר החיים, ביצר המין. פעם סיפר לי תלמיד משיעור ב', אחד מהרציניים, אמר לי, תשמע, הרב, קשה לי מאוד להימנע מים מעורב. אמרתי לו, מה, אתה בחור רציני? מה, אתה עדיין הולך לים מעורב? אמר לי, כן, קשה לי. אמרתי לו, למה? הוא אמר לי, זה יותר מדי יפה. אמרתי לו, אתה צודק. אתה צודק, זה קשה. זה קשה מאוד. אמר שלמה המלך, טוב מראה עיניים באישה יותר מגופו של מעשה. הרצון לראות דברים לא צנועים, ובסוף זה מתבטא גם בפגם הברית ובעוד דברים, הרצון לראות זה יותר קשה אפילו, יותר כיף אפילו ממעשה האישות, מיחסי מין. יש כוח אדיר לעיניים
שאנחנו עוד לא יודעים את גודל המשמעות של הכוח של העיניים. לא סתם אומרים שעיוור חשוב כמת, וקלה שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. המושג בחזל נתן בו עינה ועשה עוגל של עצמות. העיניים זה האיבר הגשמי הרוחני ביותר בגוף האדם. אם תסתכלו פעם לתוך העיניים, אחד של השני, תראו דרך העיניים, יש אין סוף שמסתתר מאחור. הניסיון הזה לדור כל כך גדול, זה באמת ניסיון כבד. אבל כתוב בספרים הקדושים, שהנשמות של הדור האחרון, של הדורות האחרונים, זה הנשמות הכי גדולות בהיסטוריה. כך אומר רב צדוק, כך כתוב בתורת הקבלה, כך כותב הגאון מווילנה. הנשמות של הגאולה הן הכי גדולות בהיסטוריה. אבל דווקא בגלל שהן גדולות, אז גם הניסיונות שלהן גדולים. כי אדם גדול זה אדם שהמון כוחות משמשים בו בערבוביה. ולכן קשה לו למצוא את הדרך לנתב את עצמו למקום בריא, למקום בונה חיים, למקום קדוש. אם כן, אנחנו מאותגרים מאוד, אין ספק. אי אפשר עכשיו לפתוח במסגרת הזאת את כל הסוגיה, אמרו לי רק רבע שעה לדבר. פה בישיבה עוסקים בזה עשרות שעות. אבל אני אגיד משהו, ככה נגיד איזה נקודה שהיא בעיניי משמעותית. נקודה רחבה יותר בכל ההתמודדות הזאת. היה איזה חוקר, פעם פסיכולוג, לפני כמה עשרות שנים, עשה מחקרים מאוד חשובים. הוא עשה דבר מדהים. הוא לקח חולדות, שם אותם בתוך כלוב, ושם להם בבקבוק מים, במקום מים, שם להם שם הרואין. סמים. החולדות כמובן מאוד התלהבו מהעניין, וניגשו ושתו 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 ושתו, התמכרו, בסוף מתו כולם, תוך כמה ימים. בסדר? זה לא חוכמה. אמר אני אתגר אותם יותר. הכניס אותם לכלוב, הרבה יותר גדול הפעם, ושם להם מלא מתקני שעשועים. עשה להם שם דיסנילנד, דיסני, משהו חבל על הזמן. טוב, שם להם שתי בקבוקים, אחד מים, אחד הרואין. אמר נראה מה יהיה. החולדות כל היום הסתובבו, השתוללו, היו מבסוטות, חבל מהלונה פארק הזה. שתו מים, נגעו פעם אחת בהירואין, ישר חזרו למים. הוא אומר משהו לא יאומן, מה שם קרה? עוד רגע נחזור לזה. ידוע שאנשים מבוגרים הולכים לבית חולים הרבה פעמים, אנשים זקנים שוברים עצם, אין לה בית חולים מה לעשות איתם. לתמוך בהם נפשית, פיזית, ההחלמה היא ארוכה בגילאים מבוגרים. נותנים להם כדור הרבה פעמים להרגיע. אומרים להם זה להרגיע. מה יש בתוך הכדור הזה? מרכיבים של הרואין. מה זה, רוצים להוציא שם זקנים מסוממים? זה מה שחסר להם עכשיו בגיל 80 להתמכר? אפלה ופלה, יוצאים מהבית חולים, לא מבקשים שוב את הכדור הזה. אחרי שהם מחלימים, הם לא מבקשים את זה יותר. איך לא התמכרו? פלא. דוגמה שלישית ואחרונה, במלחמת וייטנאם, ארצות הברית, הייתה שקועה מעל הצוואר בבוץ הווייטנאמי. צרות צרורות, הם אכלו שם קש, מתו מלא חיילים. והנה, ידוע, שלמעלה מ-50-60% מהחיילים האמריקאים השתמשו בהירואין באופן קבוע, כדי להתמודד עם כל האבל ומוות של חברים, סבל. היו ממש מכורים להרואין. נגמרה המלחמה, חזרו הביתה כולם. מעל 95% הפסיקו לצרוך ביום הראשון שהגיעו הביתה. לא חזרו לזה, בדקו את זה. לא חזרו לזה. עולה מסקנה מדהימה משלושת הסיפורים האלה, מהחולדות ועד לווייטנאם. מתברר שהסיפור של ההתמכרויות לא מסתכם בהיבט הכימי-מדעי שלנו במוח, בנתיב העונג והגמול, המוח, המחור למשהו, מנסה תמיד להחזיר אותנו לאותה נקודה של צריכה. יהיה זה פורנוגרפיה,
יהיה זה אלכוהול, זה יכול להיות סיגריות, זה יכול להיות סדרות בנטפליקס, זה יכול להיות מהדורות חדשות בלי סוף, זה יכול להיות אינסטגרם, זה יכול להיות כל דבר. ההתמכרויות, מסתבר, לא מסתכמות בהיבט הכימי במוח שלנו. זה לא ההיבט הקובע היחידי. מסתבר שהסיפור של ההתמכרויות הוא הרבה הרבה יותר עמוק. וזה מה שרואים בסיפור של הכלוב, הסיפור של החולדות, זה מדהים. כשהוא הגדיל להם את הכלוב, הם לא הרגישו צורך בזה. הם היו עסוקות בחיים, בשמחה, ביצירה, בחברתיות, ולא ביקשו לחזור אל המקום של העונג האסור. במקרה שלהם, ההרואים, לא ביקשו את זה בכלל. התגלה דבר מרתק לסיפור החיים שלנו. שכל ההתמודדות מול יצר המין ושמירת הברית והתמכרויות שונות ברשת ובחיים עצמם, זה לא מתחיל ונגמר במוח, אלא יש משהו הרבה יותר גדול, וקוראים לו הסיפור של הכלוב. באיזה כלוב אנחנו חיים? איזה סיפור אנחנו מספרים לעצמנו כשאנחנו קמים בבוקר? באיזה צורה של חיים אנחנו חיים? אם נלמד, בעזרת השם, להכניס לתוך הכלוב שלנו, לסיפור החיים שלנו, את הסופרלנד הזה, את מתקני השעשועים במשל, כלומר להכניס משמעותיות, חיים, צבעוניות, בריאות, חברתיות, חיים עשירים של תחביבים, של כישרונות, של יצירה, של תורה, ועוד הרבה הרבה דברים. הרי שאנחנו נהיה הרבה מעבר למישור הנמוך שבו לעתים אנחנו מוצאים את עצמנו. דורכים במקום, נופלים וקמים, הולכים על חבל דק. אם נלמד להגדיל את הסיפור, אנחנו נמצא כוחות גדולים מאוד לצאת לחופשי. לצייר לעצמנו סיפור חיים אחר. וזה מה שאנחנו עושים בישיבה. זה מה שעושים בעולם התורה. התורה, לימוד התורה, לימוד האמונה, חסידות, מוסר, מתוך דיבוק חברים, מתוך חברתיות בריאה, מתוך שמעשירים זה את זה, מתוך שמחה, מתוך חיבור נכון לגוף, מתוך חיבור נכון לאדמה ולתרומה לעיר, ולחיים של התנדבות, לחיים של יצירה, ויחד עם כל הלימוד, לימוד התורה, כשהוא נעשה באופן בריא, אנחנו כותבים לעצמנו סיפור אחר. הסיפור האחר הזה יש בכוחו לסלול את הדרך לכל הכוחות הנפשיים שלנו, להתגלות בצורה יותר בריאה, יותר נכונה. עד שבסוף אתם תראו, אנחנו בעזרת השם ביחד, בתוך המסע הזה, נגיע למקום הרבה יותר גבוה, הרבה יותר גדול. אל המסע הזה אנחנו נקראים, זה עבודה של חיים שלמים, אבל היא מתחילה בישיבה, היא מתחילה ביום יום. היא מתחילה מתוך הקשר בין רב לתלמיד, מתוך שיחות אישיות, מתוך ברור אמיתי של הסוגיות שבאמת כואבות לכל אחד ואחד. אנחנו מצפים לכם, ממתינים לכם, שם ישמור אתכם, המון המון הצלחה בהמשך המסע, בהחלטות הקרובות. ובעזרת השם שנזכה לרפואה שלמה יחד עם כל עם ישראל, גם בגשמיות, גם ברוחניות. ברוכים תהיו. תודה רבה לרב אלעד. טוב, עכשיו אנחנו, הרב אלעד הוא רם של שיעור ב', שעכשיו זה קיבלנו הודעה שהם מתגייסים לנחל. ככה נאחל להם מזל טוב. כן, הרב, ברוך השם. עכשיו אני אעשה שיעור של הרב אבישי, הוא רם של שיעור ד', של השיעור שלי. שיעור בנושא של חודש אדר והכנה לחודש אדר. יש איזה שאלות, משהו, מישהו שרוצה להגיד משהו לפני שמתחילים? טוב, נתחיל עכשיו. בסדר? שלום, מקווה שאתם שומעים אותי, אני לא רואה אתכם, אבל ננסה לדבר ככה למרות...
למרות המצב המוזר שבו אנחנו נמצאים, אנחנו כבר עומדים בתוך 30 יום קודם חג פורים, וכחלק מההבנה שלחגים אנחנו רוצים וצריכים להתכונן, אז כך חשבתי לדבר כמה דברים שקשורים לפורים, ואולי דרכם גם לעשות לעורר איזושהי מחשבה על הזמן, גם הזמן הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, של הקורונה ושל הזמן בבית, וכל אחד במקום שלו. אז יש קטע בתוך ספר שנקרא ליקוטי הלכות. ליקוטי הלכות זה ספר שכתב רבי נתן מנמירוב, הוא התלמיד הגדול של רבי נחמן מברסלב. רבי נחמן לא כותב כמעט שום דבר, או אפילו שום דבר ממש, ומי שכותב את הדברים שלו זה התלמיד שלו, רבי נתן. ואחד הספרים ככה היפים שהוא השאיר לנו זה הספר ליקוטי הלכות, שבו הוא נותן כל מיני הסברים רעיוניים להלכות, שאנחנו פוגשים אותם, מכירים אותם. ובהקשר של פורים אני אקרא ככה ממש קטע קטן, כי זה לא שיש לפניכם עכשיו את הקטע, אני רק אקריא. הוא אומר דבר מאוד מאוד מעניין. זה שמצינו, כן, שמצאנו שמה, שכל עיקר הגאולה היא של פורים, הביא מרדכי על ידי סיפור מעשה. בחינת ויגד מרדכי לאסתר המלכה, שסיפר המעשה שהיה לאסתר. מרדכי שומע את בקתן ותרש, זוממים ככה לרצוח את המלך אחשוורוש, איזושהי מרידה כזאת, הוא שומע את הסיפור והוא מעביר אותו הלאה, הוא מספר אותו לאסתר, שהיא בחינת ההסתרה, בחינת שינה. אצל רבי נחמן הביטוי בחינה הוא חוזר הרבה, נראה לי לא לשיעור כזה קצר מה המשמעות שלו, אבל יש קשר בין הדברים. בין אסתר לבין ההסתרה על השינה, כדי לעורר מהשינה ולגלות ההסתרה על ידי זה כנל. זאת אומרת שמרדכי מספר את הסיפור, הוא מבין שהסיפור יכול לעורר את אסתר, יכול לעורר את כל המקום המוסתר שבו אנחנו עומדים ונמצאים, וככה מתחילה הגאולה. אבל זה לא רק מתחיל ככה, אלא כך היה גם בסוף, שעל ידי זה באה הגאולה אז, שכמו שכתוב, בלילה הוא נדדה שנת המלך, כשהמן מגיע אל החצר, וזה ככה רגע מאוד מאוד מכונן במגילה, שהחשברוש מבין את כל מה שמתנהל סביבו, איך הרגע הזה מתנהל? החשברוש מבקש, תבואו, תקריאו לי מהספר, זה ספר הסיפורים שלי, ספר הזיכרונות, ספר שמזכיר את כל המשפטים שנעשו בממלכה. וזה היה, איך נעשה שם ככה באמת הגאולה? על ידי סיפור מעשיות של בחינת מרדכי, שכתוב להביא את ספר הזיכרונות וכולי. אני אדלג קצת, אני אגיד ככה, דיברנו על זה שתחילת הגאולה מתחילה מהסיפור של מרדכי, כיוון שמרדכי מספר לאסתר, בסופו של דבר אחשוורוש ייזכר באותו סיפור, וככה יבחר במרדכי על פני המן. וזה בחינת, כאן רבינה, אני עובר קצת קדימה ועובר לנקודה נוספת, וזה בחינת קריאת המגילה, שקבעו לדורות לקרוא את המגילה בכל שנה ושנה. זו נקודה מאוד מאוד מעניינת שרבינתן פה שם לב אליה, שהמצווה הכי משמעותית שיש לנו בפורים היא בסוף קריאת המגילה. זאת אומרת, זה האירוע הגדול שבו כולם מגיעים, וזה כאילו הסיפור הגדול. ואנחנו מנסים להבין מה יש שם בסיפור הזה. אם אנחנו מנסים קצת לקרוא אותו ולראות מה קורה בו, אז על פניו מדובר באיזשהו סיפור היסטורי, קצת פוליטי, קצת כל מיני ממלכה עם תככים כאלו ואחרים, וזה מה שאנחנו עושים בפורים. זאת אומרת, בחג הקדוש הזה והגדול הזה, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו קוראים את המגילה הזאת, ומספרים את הסיפור. אם ננסה שנייה ככה, אני אומר, דברים האלו אני אומר אותם מאוד מאוד בקצרה, אבל מי שירצה כמובן יוכל לראות אותם בנחת, זה מופיע בליקוטי הלכות ממש על פורים בהתחלה, אבל אני רוצה אולי קצת לגעת אולי במשמעות של הדברים. מרדכי מביא את הגאולה בזכות זה שהוא מוכן להיות קשוב לסיפורים שמתרחשים סביבו. כשהוא הולך בעולם, הוא הולך והוא שומע את בקתן ותרש מדברים, והשאלה עכשיו מה לעשות עם המידע הזה שהגיע אליו היא שאלה לא פשוטה. אחשוורוש לא היה צדיק גדול, ועל פניו למרדכי לכאורה לא אמור להיות אכפת אולי שיהרגו אותו, כן יהרגו אותו, לא יהרגו אותו, לא בטוח שזה משהו שבכלל אמור לעניין אותו. אבל מרדכי מבין דבר מאוד מאוד חשוב ומעניין. מרדכי מבין שאם הקדוש ברוך הוא גלגל אותו לנקודה הזאת לשמוע את הסיפור הזה, כנראה שיש פה משהו שהוא צריך לעשות איתו איזשהו משהו.
כשמרדכי מסתובב בעולם, הוא מבין שכל הסיפורים שמתרחשים סביבו, הם בעצם סיפור שהקדוש ברוך הוא כל הזמן מספר לו. באחת מהשיחות של רבי נחמן הוא כותב, הוא אומר דבר מעניין, הוא אומר, מהכל צועק כבוד השם. מכל הדברים צועק כבוד השם יתברך. זה מופיע בשיחות הר"ן, ספר קטן כזה, וגם כן מאוד מאוד יפה, כדאי ללמוד אותו, שיחה נ"ב. מכל הדברים צועק כבוד השם יתברך. כי מלוא כל הארץ כבודו, ואפילו מסיפורי הגויים צועק גם כן כבוד השם יתברך. הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו בכל מיני דרכים ואופנים. יש את הדרכים הגלויות של תורה ושל נבואה וכו'. אבל יש גם דרכים נסתרות. פורים הוא חג ההסתרה. אומרים חז"ל, אסתר מן התורה מניין, שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. רבי נחמן גם יש תורה מאוד יפה על הפסוק הזה שמדבר על ההסתרה, ועל ההסתרה שבתוך ההסתרה. יש מצב שבו הקדוש ברוך הוא נסתר, ואנחנו יודעים שהוא נמצא אבל נסתר. ויש מצבים שבהם הקדוש ברוך הוא נסתר, ואדם אפילו לא יודע שהקדוש ברוך הוא נסתר שם. וכשאתה לא יודע שמשהו מתחבא פה, אתה גם לא תחפש אותו. אבל אפילו שם הקדוש ברוך הוא נמצא, אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם ידבר, הקדוש ברוך הוא נמצא גם שם. מגילת אסתר קשורה באופן כללי אל הלילה, אל החושך. עם ישראל עומד ממש בימים מאוד מאוד קשים של גלות, גם מבחינת העונה בשנה, אנחנו עומדים, יש לנו שני חגים בלבד שנמצאים בחורף. הראשון הוא חנוכה, והשני הוא פורים. כל החגים מהתורה, מדאורייתא, הם חגים שקורים בקיץ. יש לנו שני חגים, ששניהם תקנו אותם חכמים לאורך השנים, שהם קורים בחורף. חנוכה הוא יותר בתחילת החורף, ובו אנחנו מדליקים את הנרות, אבל פורים באיזשהו מקום הוא קשור לנקודה יותר, עוד יותר קשה. כי אנחנו יודעים שהרגעים הכי קשים של הלילה, החושך הכי קשה, הוא ממש ממש הרגע הזה שלפני עלות השחר. מגילת אסתר קשורה לרגע שלפני עלות השחר. אסתר היא קשורה לאיילת השחר, לאור הזה שהולך להפציע ולעלות, אבל אנחנו עוד עומדים בחושך הזה שלפני. וכשאדם עומד בחושך כזה נמוך, כזה קשה, מלמד אותנו רבי נחמן דבר מאוד מעניין. אם אדם נמצא תקופה ארוכה בחושך, ופתאום אני אגיע וידליק לו את האור, ככה פלורסנטים מאוד חזקים, הוא יסתנבר והוא לא יוכל לעמוד בזה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מדליק אורות קטנים, לאט לאט, ולאט לאט הוא מרגיל אותנו. כשעם ישראל עומד בתקופה קשה, בתקופה שחורה כזאת, של גלות ושל נבואה פוסקת, ואנחנו ככה באמת הולכים ותיאורים מאוד קשים על התקופה הזאת של המגילה, וגזרות קשות, וגם רוחנית וגם פיזית ומכל הכיוונים. והקדוש ברוך הוא באיזשהו מקום מבין שהוא לא יכול להתגלות פה בצורה השלמה, המהירה, כי אנחנו לא נעמוד בזה. ומה שקורה זה שהוא מלביש את עצמו דרך הסיפורים, דרך מה שקורה בעולם. הסיפורים האלו, רבי נחמן אומר, העולם נוהגים שכשרוצים שמישהו ירדם, אנחנו מספרים לו סיפור, כמו שמספרים לילד קטן לפני השינה. אומר רבי נחמן, ואני אומר שהסיפורים הם טובים להתעורר, הם לא טובים לשינה, הם טובים לעורר אדם מן השינה. יש משהו בסיפור, לפעמים, אנחנו יש לנו תמיד מנגנוני הגנה. אם אדם מגיע עכשיו, ומישהו אומר לו, תקשיב, אני רוצה להגיד לך עכשיו, יש לי איזה משהו להגיד לך, משהו בתורה או במוסר, אז הרבה פעמים יש בנו איזשהו משהו שישר מעורר התנגדות. אני לא רוצה לשמוע, אני יודע, אני מכיר אותך, אני יודע שאתה רוצה עכשיו להחזיר אותי בתשובה, אני יודע שאתה רוצה עכשיו להגיד לי שאני לא בסדר, לא משנה מאיזה כיוון. אבל אם אני בא למישהו ומספר לו סיפור, אז הרבה מהמנגנונים האלה של ההגנה שאנחנו יוצרים לעצמנו, אז הם כאילו קצת הולכים לישון. זה אולי, זה חלק מהסיפור לדוגמה של משל. כשאנחנו מספרים משל, אז אני בכוונה מספר את המשל, ואני לא ישר אומר לך מה הנמשל, כי אני רוצה שאתה תוכל לקבל אותו בצורה שהיא עם פחות הגנות, עם פחות התנגדות. אני מספר לך את הסיפור, ואתה דרכו אתה יכול לקבל את הדברים בצורה יותר חלקה ונעימה. אני רוצה אולי להוסיף לסיפור הזה איזושהי נקודה נוספת. בשאלה, מה עדיף? מה אנחנו מעדיפים? שהקדוש ברוך הוא יתגלה לנו בצורה כזאת מאוד מאוד גלויה ושלמה ושתהיה נבואה, או שאנחנו מעדיפים שהוא יתגלה לנו דרך הסיפורים, אז אני חושב שהנטייה הפשוטה היא להגיד, שאני מעדיף שהקדוש ברוך הוא יגיד מה שהוא רוצה. תחשבו כמה דברים אנחנו היום כאילו קצת תקועים איתם, כי אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים מה השם רוצה, ואנחנו לא בטוחים, ואנחנו מתלבטים, ואנחנו לא יודעים על עצמנו הרבה דברים. וכמה טוב יכול להיות לנו אם אנחנו יכולים לדעת את הדברים בצורה יותר ודאית. מצד שני, יש נקודה אחרת מעניינת שאני חושב שאפשר לקחת אותה אולי ככה מפורים. נביאים היו אנשים בודדים בעם ישראל, אנשים בודדים, מיוחדים,
סיפורים כולנו שומעים. כשהקדוש ברוך הוא אומר שהוא מתחיל לפנות אלינו דרך הסיפורים, הוא בעצם אומר, אני פונה לכל אחד ואחד מכם באופן הפרטי, האישי והמותאם אליו. גם כשאנחנו מדברים, נגיד, לעתיד לבוא, יש לנו נבואות בספר יואל, בספר מהתרי עשר, שמדבר על הדברים שיקרו לעתיד לבוא, והוא מדבר על חזרת הנבואה, אבל הוא מדבר על זה שכולם יהיו נביאים. שהבנים והבנות, זאת אומרת, עם ישראל כולו יתנבא, לשם אנחנו באמת שואפים, ויכול להיות שהדרך לשם עוברת דרך היכולת שלנו להיות קודם כל באיזושהי הקשבה אל המציאות. אם אדם חי בעולם מתוך תחושה והבנה שכל מה שקורה סביבו הוא בעצם סיפור, הוא סיפור שהקדוש ברוך הוא מספר לו, אז היכולת שלו להיות בקשר ולמצוא נקודות טובות ולהיות באיזושהי עבודה רוחנית ובהתקדמות הוא מאוד מאוד גדול. כי סיפורים קורים לנו כל הזמן. אנחנו עכשיו בתקופת הקורונה, כל אחד עכשיו נמצא בבית שלו, עם המתחים, עם ההורים ועם האחים ועם החברים ועם הלימודים ועם שנה הבאה וכל אחד מה שיושב עליו על הראש, ולעשות גם את הבגרויות וגם לקום בבוקר וגם כל אחד והסיפורים שלו, אנחנו מכירים את זה. והרבה פעמים אני ככה, אני שומע גם הרבה חבר'ה, גם בישיבה ובטח גם חבר'ה גם בתיכון, אני מניח שגם לכם זה פוגשת אתכם השאלה, האם בכלל אפשר להתנהל פה באיזשהו אופן קצת יותר רוחני, אם אפשר להתקדם, או שאנחנו רק נמצאים באיזה מקום, במקרה הטוב עומדים במקום, למרות שאנחנו יודעים שאין כמעט דבר כזה, במקרה הפחות טוב אנחנו הולכים אחורה. ואני חושב שאולי הדברים פה יכולים קצת לעזור לנו. כי ההבנה שהקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, מספר לנו סיפורים כל הזמן, היא לא מצריכה אותנו להיות תלויים במישהו חיצוני אלינו. בכל מקום שבו אתם נמצאים עכשיו. אתם יכולים לנסות להקשיב ולשמוע מה קורה פה. וכשעכשיו אני שומע את ההורים שלי, אז אני מנסה להבין מה הנקודה שאני צריך לעשות עכשיו, עם מה אני צריך להתמודד, איפה אני יכול להתקדם, להשתפר, להיות טוב יותר, מועיל יותר, וכו' וכו'. ואני חושב בהקשר הזה שהזמן הזה הוא אולי איזושהי הזדמנות, ובכלל אני חושב, כאילו, אנחנו עומדים עכשיו לפני פורים, נכון, בכל זמן, לנסות לקחת את הנקודה המשמעותית שיש בזמן שאליו אנחנו נכנסים, ולנסות לעבוד איתה, ללכת איתה, לחשוב עליה. ואולי זאת אני ככה מציע נקודה אחת של היכולת להיות באיזושהי הקשבה עמוקה יותר למי שסביבי ולמציאות ולקדוש ברוך הוא שפונה אלינו דרך כל מה שקורה לנו, ועם זה ללכת. זהו, שיהיה לכם המשך יום טוב ושתהיה שבת שלום. בעזרת השם, השם ייתן לכם כוח בבית עכשיו לעשות דברים טובים. אנחנו מחכים לכם. תראות. תודה רבה. שבת שלום. בשמחה. שומעים אותי? כן. טוב, תודה רבה לרב אבישי על השיעור. טוב, ככה, יש למישהו איזה שאלות, משהו כזה לגבי השיעור? משהו שלא מובן על הישיבה, שאלות שבא לכם לשאול, משהו שמעניין אתכם? אחרי זה בוואטסאפ אני אשלח לך. שואלי? מי שרוצה בפרטי אחרי זה, יש מישהו, משהו עכשיו? שאלה שמישהו... בסדר, אז כל אחד אחרי זה. טוב, אז ככה סתם שתדעו על הישיבה מה המצב שלי עכשיו, אז מחנוכה, סגרנו 5 שבתות, היינו בישיבה. אחרי 5 שבתות יצאנו לשבועיים בבית בגלל הסגר, ובעזרת השם ביום ראשון אנחנו מקווים לחזור ככה, ולעוד עד אחרי פורים, לתקופה ארוכה בישיבה. ובעזרת השם גם אנחנו נארגן שבתות שבושים שיהיו. נקווה שיהיו לפחות עוד שתי שבתות שיהיו. גם כן שבושים רגילים שתוכלו לבוא, מי שרוצה עוד פעם, אולי חברים שלכם שמעוניינים לבוא. אני אשלח בהמשך קישור לשיעור הזה, למי שמעוניין, למי שרוצה קישור לאתר לשיעור. וזהו, חבר'ה, כיף לי לראות את כולכם. מי שרוצה רק לקראת הסוף, לפתוח את המצלמה שאני רואה אתכם, וכל החבר'ה שם שחוסמים, כיף לי מאוד לראות אתכם. הנה שורקי, שניסה להיכנס, וניסה עד שהוא הצליח להיכנס, בסוף הצלחנו. לקח זמן, אבל בסוף הצלחנו. תודה רבה לכם שנכנסתם, תודה רבה לכם שבאתם, כיף לי לראות אתכם. בעזרת השם אני מקווה שניפגש באמת בקרוב, ונראות אתכם פנים אל פנים ונוכל לדבר שוב. וזהו, שיהיה לכם... בהצלחה בכל הבגרויות, בכל ה-17 מועדים שיש לכם, מועד מבודדים, מועד חורף, מועד אפריל, כל המועדים האלה, ובהצלחה חבר'ה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. יישר כוח.